במשך שנים מדי יום אחר הצהריים אני הולך לבריכת גורדון. שוחה עשר בריכות ואחר כך מתרווח על כיסא נוח עד אחרי השקיעה. באחד הימים התמקמו לצידי גבר ואישה בשני כיסאות נוח. היא נראתה בשנות ה-40 לחייה והוא נראה בסוף שנות ה-50. נמוך ממנה בגובה חסון והיא יפהפייה, אפי שיער שחור בעלת גוף נחוטב. הם לא הפסיקו לגעת זה בזו, ומדי פעם בנוכחות כולם התנשקו. הוא בעיניים עצומות והיא בעיניים פקוחות. הם צחקו בקול רם מהומור פרטי שלהם, וצחוקם משך את תשומת לב הסובבים. נראה שמצאו זו את זה, ולא רצו להחזיר אף רגע בלהיות יחד. הם נכנסו למים, היא שחטה ראשונה והוא אחריה. אחרי כארבע בריכות הוא יצא והמשיכה המשיכה לזחות. לאחר ששטף עצמו במקלחון, התיישב על הכיסא לצד חפציו והביט אל עבר המסלול בו סחטה. כל בריכה שסיימה נעמדה לרגע במים, נופפה לו בידה והוא נופף בחזרה. הם הפריחו נשיקות באוויר אחד לשנייה. כשיצאה מהשחייה, עטף אותה בזרועותיו עם הגבת והיא התמסרה. לאחר שבוע ראיתי אותו מגיע בגפו. מהרגע שנכנס למתחם הבריכה סרקו עיניו את השחיינים ואת הנופשים וגם אחרי שהתיישב לבדו. ממרחק הוא הביט אל עבר שער הכניסה ובכל כמה רגעים הזדקף, מתח את צווארו, לראות אם זוהי שהגיע, אך מיד אחר כך שקע גופו בחזרה כשהבין שלא. מאז ראיתי אותו לא מעט פעמים מגיע לבריכה, מתמקם באותו כיסא נוח, נכנס למים וממהר לצאת אחרי ארבע-חמש בריכות. בין הרגעים שציפה לבואה, היה בוהה במים ומדי פעם מציץ בטלפון. ככל שחלפו הדקות, מצב רוחו השתנה. הוא הפסיק להתמתח, שקה אל עצמו, מביט ממושכות על כפות ידיו, ולאחר כמה רגעים קם והולך. כמעט בכל יום הופיע, מתיישב באותו מקום, על אותו כיסא נוח, מזדקף ומקווה שתגיע. לאט-לאט פחתו ביקוריו, עד שחדל לבוא ולא הופיע עוד.